יאללה, כולם לרקוד, לרקוד! חברים, כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו ממשיכים בשמח שלנו פה, בדרום תל אביב, לא מבטרים. תראו את האנשים מהמרפסות, איזה יופי, איזה יופי. בואו נלך ביחד, נגיד להם שלום, אחד אחד. לרקוד, לרקוד! איזה כיף זה לראות את זה, חבל לכם על הזמן, איזה כיף. בואו תראו את התושבים, את הפנים שלהם, איך הם שמחים. שיהיה לכם שבת שלום ותהיו חזקים. חברים, אנחנו הרמנו להם פה מסיבה של החיים, באמת, אין מילים אחרות. עושים להם פה שמח, מקפיצים פה את כל התושבים, מרימים אותם על הרגליים, לא משאירים פה אף אחד יושב עכשיו, כולם מהמרפסות, מסיבת מרפסות משוגעת, מסיבת מרפסות ציונית. הגענו לחזק פה את תושבי דרום תל אביב, שסובלים גם מהקורונה וגם ממסתננים. בשנים האחרונות ועכשיו בכלל יש פה אי סדר בכל ההנחיות, בגלל זה הגענו לתת להם פה קצת מוזיקה, להרים להם קצת המצב רוח, לעשות אותם קצת יותר שמחים לקראת שבת, לקראת החג. איזה כיף, תראו פה את השכנים, תראו את המרפסות. אין לנו על מי להישאר. כל הצופים שלנו, אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה. תדעו לכם, עמוס הגיע בהתנדבות מבית שמש עם הרמקולים, עם הגנרטור, הכל על חשבונו, הגיע לשמח פה את כל התושבים שאתם רואים. תראו את הילדה החמודה שם. חברים, תראו לתושבי דרום תל אביב את האהבה בלייקים, בשיתופים, בתגובות. אנחנו עוד מעט נזעק להם ברמקול את התגובות שתכתבו פה. אז יאללה חברים, תשתפו, תגיבו. איזה יופי, בואו תראו, נראה לכם עוד שקרים, עוד שקרים. תראו איזה אנשים, רוקדים עם דגל ישראל, כולנו יודעים, אנחנו בצרה ואנחנו נעבור אותה ביחד. אנחנו עם אחד, אנחנו בני לאום אחד, אנחנו בני דת אחת, אנחנו נעבור את זה יחד. לא מתייאשים חברים, עוד מעט זה ייגמר, אוטוטו זה ייגמר. ואנחנו הגענו לפה עוד פעם למצטרפים החדשים, אנחנו ללייב, אנחנו אומרים פה לתושבי דרום תל אביב, תושבים יקרים, אנחנו נעבור את זה ביחד. הם סובלים פה גם מהמסתננים וגם מהקורונה, אי סדר, התפרצויות, יש פה התקהלויות מצידם, אז אנחנו הגענו לומר להם, תושבים יקרים, אל תפחדו, אל תחששו, עוד מעט נעבור את זה. כל הכבוד, חברים, תהיו חזקים. אני רוצה לומר לכם, יש פה תושבים שמפחדים לרדת לזרוק את הזבל בגלל כל המצב שקורה בדרום תל אביב. זה לא כמו בשער הארץ, זה לא כמו בשער הארץ. טוב חברים, אנחנו מסיימים את הנקודה הזאת, אנחנו עוד מעט ממשיכים את הנקודה הבאה. תשתפו את הסרטון הזה, תראו לעם ישראל, תראו לתושבי דרום תל אביב את האהבה שלכם אליהם.